كان فكان ياش لي عدي الميسي ما عبيش بالخير اما دراش الاخي همي لخدور لبيت زفر اخي طوبة بخيفة ولا ما اخي نخلصين كده لك اللون لما هو البيت زفر اخي طوبة بخيفة بهتلخ على خير המשימה בוצעה, הנתונים בדרך אליך. בית ספר היה צריך לנחשק, צריך לבגרות הכי גבוהים, הכי הרבה יחידות בגרות, מורים מוצלחים ומשקיעים, פעילות חברתיות וספורטיביות, רדיו, משץ, מועצת תלמידים, מגמות. או, עכשיו אני מבין למה אליאנס זה בית ספר הכי טוב בחיפה. בן שלי אני בטוח רושם לאליאנס. ואתם?